היום הזה שלך, כתבה ריקי זקן. אל תגיד שאתה לא יכול, כי אפשר ללמוד הכל. לומדים לקום, לומדים ליפול, ללכת ולזחול, לומדים לגדול. תגיד, יהיה היום יום שמח, והיום יקרה משהו טוב, לבטח. משהו טוב קורה פתאום, באמצע או בסופו של יום. היום הזה שבא הוא יום של הצלחה, ביחד או לבד עם עצמך. היום הזה שבא הוא שלך, אתה הכוכב. בכל יום שאתה מתעורר, אתה הכוכב ולא אחר. היום יהיה יום טוב, חבר. יהיה היום יום שמח, משהו טוב יקרה לבטח. היום הזה שבא הוא השביל שלך להצלחה. היום הזה שבא הוא בשבילך, זה היום שלך. תגיד שאתה יכול.